קבוצת הזרמי, ידידם. טוב, תראו, זה מדגים. לצורך השעה המאוחרת, והעובדה שאתם אחרי צהריים ועייפים, אז ריחמתי עליכם ולא טענתי כאן שישה סרטים. יש כאן שלושה סרטים, כאשר בסרט הזה אתם רואים אותי, בסרט הזה אתם רואים את ג'יין וקסלר, ה-CTO שלנו, שיושבת כאן, הרבה ממה שהוא נמצא פה שייך אליה, היא נמצאת כאן, אבל אני רוצה למצוא דווקא מישהו אחר שהלך פה, את אחד מאנשי התוכנה שלנו, את דימה. אני אחתום אותו, ועכשיו האלגוריתם רץ, הוא ירוץ כאן כ-20-25 שניות, והמבחן הוא, למצוא אותו בשני הסרטים האחרים. ובכן, מצאנו. המספרים למטה הם מספרי הפריימים שבהם הוא מצא את דימה. חתמתי אותו כאן, הוא מצא אותו כאן. עכשיו אם אתם שמים לב, אני אזיז את הסרט, דימה לבוש אחרת פה. הוא שם עליו שכניה שחורה. כאן, בסרט הזה, שהוא סרט אחר, דימה הולך עם תיק. זאת אומרת, אני לא רגיש לא לזה שהבן אדם הלך עם חבילה או עם תיק, אנחנו לא רגישים לא לזה שהוא הלך עם, שכניה או עם בגד, עם מעיל, עם חלוק. אנחנו גם מוצאים אותו, גם כשהוא הלך, אותם פריימים שהוא הלך אל המצלמה, ואותם פריימים שהוא הלך מהמצלמה. זאת אומרת, אם אתם רואים כאן, יש כאן שתי קבוצות, אני אזיז את זה, אני צריך לתפוס את זה כאן, את העכבר. רגע. הנה, אתם רואים את שתי קבוצות המספרים. כאן הוא הלך קדימה, וכאן הוא הלך אחורנית. תפסנו אותו גם ככה וגם ככה. עכשיו, במדגים הזה, הוא מדגים על חמישה סרטים. אגב, המדגים, המצלמות האלה מותקנות בבניין משרדים בתל אביב, ברחוב אוליבל, של אחד הבעלים של החברה. ושם אנחנו מבצעים חלק מהבחינות וההדגמות שלנו. היכולות הן באמת יכולות מסוג מאוד מאוד מיוחד. ולסיכום, אני אשמח לענות על שאלות, אם יש. בבקשה. החתימה, בגדול, קודם כל ממה היא מורכבת? היא מורכבת מהאפקט. כדי שאפשר יהיה להעביר אותה מהאולם הזה לחצר בחוץ, היא לא מורכבת לא ממך, החתימה שלך לא ממך ולא מהסביבה הספציפית הזאת, היא מורכבת מהדלתא, מהשינוי שהגוף שלך גרם, לא בתחום הוויז'ואל, שהוא גרם לזה בזה שהוא נכנס לחדר. עכשיו... נפח הגוף? ממש לא. לא. אין שום קשר לנפח הגוף לגזים שהבן אדם עובר. לא נפח הגוף. ולכן, כשאתה מסתכל מקדימה, זה מצלמה, זה לא טרימי, אתה מסתכל מקדימה, מלמעלה, מהצד, ההשפעה של הגוף שלך שנכנס לאזור הזה, קורס א' בפיזיקה כבר, ההשפעה היא עדיין קיימת על הסביבה, ולכן אני אמצא אותה, וזה מאוד ספציפי. אבל זה קורה שזה לא חתימה, זה חתימה.
מסתכל, אני לא מסתכל עליך. אני מסתכל על השינוי שהגוף שלך גרם לך. אני לא רגיש לרזולוציה, עד גבול מסוים. אני מתכוון לרזולוציה של 10 פיקסלים, כנראה אני לא יודע מה לעשות. אבל במצלמות רגילות, כן? לא דפינישן, היי דפינישן, אני מסתכל על זה. אני צריך תנאי טוב המינימלי. לא בדק. אני לא רוצה לענות לך מה שלא בדק. שאלו אותם אם באור כוכבים אנחנו יודעים לעבוד, אם תנאי טוב מאוד מאוד מוצאים, אני רואה לך. אגב, זה מדגים טכנולוגי, החברה עוד לא עשתה פרקי דיברות. הסטארט-אפ שהוא נמצא לפני הסטארט-אפ. אז אני אמר שאני לא נמצא לך מוצקה, ואני יודע לענות, אני אגיד לכם לא רואה. אנחנו לא מסתכלים על הפנים של הבן אדם, אנחנו לא ראינו שינוי שהוא קשור לאירופה או למשהו, לא ראינו. כן. כי האפקט הוא לא חייב. הסטטיסטיקה שלנו היא הקומות הפנים. אני לא רוצה לתת לך מספר מבדק, תיאורטי, יותר חשוב. אבל הבדיקה שלנו, המאגר שבדקנו של עשרות, אז אין לי סטטיסטיקה של מאות מערבים שמרחש את התשובה האויבית. סליחה? יש איזה תהליך של השפנה של הרגיש? כן, בבקשה. בבקשה. Yes, can you use your system in other area rather than security, like man-machine interface, education, personal development? Well, we any potential? Given this a very tall approach. So I don't have a clear answer for you on that. It's clear that the four areas I mentioned, it fits perfectly. Can we enlarge it to other areas? It's an interesting question. I don't have a good answer right now. Maybe. Yeah, but not good answer, it means you have some potential for this. Could be. We have to explore it. I don't want to give you an answer that we have not checked. I can wait. All right. Please. Bakasha. Bakasha. Пожалуйста. All right. Ken. Темный человек. Ken. Да. Да, мне ответил. Ты понял мой вопрос? Да, можно это использовать в других. Нет, это просто безопасность. Кирилл Цен Джоклел, да, Джоклел азе утовли. Тати лхаремес. אבל לא אכפת אם הוא הולך מעט או רץ. אני לא עושה עקיבה. אני עושה זיהוי. עקיבה זה לא הטכנולוגיה שלנו. זאת אומרת, כל זמן שהוא לגיטימית נמצא בתוך החלל הזה, אז אני אמצא אותו בתוך החלל הזה. כשהוא יצא, שם יש מצלמה, אני אסתכל על החתימה הזאת בתנאים של המצלמה ההיא, על הדלתא, בתנאים של המצלמה ההיא, ואני אמצא אותו. אבל מהירות התנועה שלו לא משפיעה עליי. דבר נוסף, בישיבה, אתה יכול לזהות אותו? בישיבה. כן. תראה, אנחנו, את עיקר המעמד שלנו השקענו לא בישיבה, אז שוב פעם אני זהיר, חלק מהדברים שאני מבקש, אם הבן אדם הוא דומם לגמרי, רובוט יושב, זז בכיסא, זז בכיסא, במגרשי כדורגל הצליח להסתנן, מצלמה שהעזרתי לדאטה בייס של מורחקים, תצליח לזהות את הבן אדם. כן, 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 כן. מישהו שכבר מת.
שוב, לא בדקנו. אז אני רוצה להגיד לך, אני אצלה את האונדר. שאלה מאוד מעניינת, היא אגב מטרידה מאוד אנשים בפייס רקוגנישן, שבאים אליהם תמונה מול המצלמה. תראה, אני אמרתי בהתחלה בחצי בדיחה, ההנחה, גם אם המצלמה מצלמת חצי גוף, שהאובייקט נכנס מדור לחדר. זאת אומרת, לא הייתי מפעיל את זה, את האלגוריתם הזה, באזורים שדר שולך לנו. וזה צריך להיות בן אדם שלם. אבל לא, אני לא יודע לענות לך על השאלה הזאת. באמת שלא. תראה, אנחנו, היכולת של הדמו הזה, שאנחנו מאוד מאוד גאים בו, היא יכולת מוגבלת. אנחנו קוראים לזה יכולת סטטית. השלב הבא בפיתוח שלנו זה מה שאנחנו קוראים יכולת אדפטיבית ודינמית כדי להרחיב את המעטפת שבה אנחנו עובדים ואז מיד נעשה את זה. זאת אומרת, אנחנו בהחלט נעשה את השלב הזה שאתה מתאר, אין ספק, בתנאים של מערכת אדפטיבית. כן, בבקשה. משאבי המערכת שאתם יודעים עכשיו שדרושים כדי לעשות את הניתוח הזה, בהנחה שזה יצטרך להגיע למקרה אמת בתחום הסקיוריטי, בוא נגיד, שהוא הפשוט יותר, זה משהו שהוא הגיוני? כן. שכמות המשאבים היום כדי בסביבה כזאת סטרילית היא כבר גדולה, ככה זה... גודל החתימה זה עשרות קילו, בייתי. אבל העיבוד שמביא אותך לתוצאה... העיבוד, העיבוד, כוח העיבוד בין היתר תלוי ברמת המאמץ שאנחנו נשקיע באופטימיזציה של האלגוריתם שלנו. נכון להיום אני רץ על לפטופ ומקבל תשובה בשניות. זה כמובן לא קביל עלינו כי אנחנו צריכים לעבוד הרבה יותר מהר מזה. וחלקו לעשות embedded בתוך, בתוך מצלמה או מכשיר. אבל זה בהחלט משהו שהוא בא מימוש באפליקציות מהסוג הזה. יכולים לעבוד עם רחפנים? עם רחפנים? כן. שוב, לא יודע כי לא ניסינו. מקורות הווידאו פחות מעניינים אותנו. מקור בתנועה סבירה. אנחנו עושים לו פיצוי בתנועה סבירה. אני לא יודע לענות לך. אני לא, מה שלא בדקנו, סביר שכן, לא בדקנו. תראה, זה כמה שנוכל לתת פיצוי שהווידאו לא יימרח. אם הוא יימרח מדי, יהיה לזה השפעה על היכולת שלנו למדוד את השינויים בסביבה, ואני לא יודע להגיד לך מה רמת הדיון, אז אני לא רוצה לתת תשובה. כן, בבקשה. קוראים דוגמאות שבין אדם אחד ואיזשהו מסגרות. מה קורה לשני אנשים, ואתה גדול, שאתה עושים משהו? כן, תלוי במרחק ביניהם. אנחנו מסוגלים לעשות הפרדה, שהאנשים הם במרחקים של 2-3 מטר אחד מהשני, כשהם צמודים, אנחנו, הם צמודים, זה משהו שאנחנו צריכים עוד לפתח. אז שוב, אני לא יודע להגיד לך מה יהיו התוצאות שלי. סליחה? השאלה אם כהלכה או לא כהלכה. אין לי תשובה. שאלה מעניינת, לא, אל תצחק, זו שאלה מעניינת, חתימת קיובה, מה שקוראים. לא בדקת. השאלה הייתה? ייצוג. השאלה הייתה בבדיחות, אבל היא לא כל כך, זאת לא כל כך בדיחה, האם אנחנו יודעים לצלם זוג, ואחר כך לחפש אותו כזוג בחתימה. זו שאלה מעניינת, בייחוד לתחומים של המשטרה אולי. אני, זה משהו שראוי, ראוי ייבדק בפול סקייל דיבלופר. שאלה טובה בדקת. תודה על השאלה. כן. תודה רבה לכם.